חדשות ספורט, יום שני, 23 בנובמבר. אתמול ביתר ירושלים ומכבי נתניה נפרדו בשוויון 1-1. קניקובסקי העלה את מכבי נתניה ליתרון 1-0 במחצית הראשונה, ומגבו ישבה במחצית הראשונה. בסיום שוויון 1-1 בין ביתר ירושלים למכבי נתניה. אתמול חדרה הפסידה 0-1 למכבי תל אביב משער עצמי של חטב במחצית הראשונה. כדורגל דוקטור ג'מן העריך את חוזהו בשלוש שנים נוספות בקבוצת מכבי תל אביב כדורגל. היום בליגה הלאומית אכן נצרת תתמודד מול עפולה בליגה הלאומית היום, במשחקים נוספים היום בליגה הלאומית, כפר קאסם מול נוף הגליל, הפועל ירושלים מול הפועל ראשון לציון. אתמול בליגה האיטלקית במשחק מרכזי נאפולי הפסידה 1-3 למילאן, זלטן כבש צמד והוחלף בגלל פציעה. אתמול בליגה הישראלית בכדורסל גלבוע גליל הפסידה 77-100 לאילת. ירושלים ניצחה את חולון 82-73, ניצחון להפועל ירושלים על חולון 82-73, והפועל תל אביב הפסידה למכבי חיפה 83-92. היום בליגה הישראלית בכדורסל 21:00, שידור ספורט 5, מכבי תל אביב מול הפועל חיפה. ג'ודו, לפני כמה ימים טל פליקר באליפות אירופה זכה במדליית הכסף בג'ודו באליפות אירופה, ופיטר פלצ'יק זכה במדליית הזהב באליפות אירופה בג'ודו. כל הכבוד להם על ההישגים העצומים האלה. עד כאן חדשות ספורט, בשורות טובות, המון בריאות ולהתראות.